שלום לכולם. בסרטון הזה אנחנו נראה איך לרכוש אחסון לאתר שלנו. בסרטון הקודם ראינו איך אנחנו רוכשים את הדומיין, כאן אנחנו רוכשים בעצם את האחסון איפה שהאתר יהיה מאוחסן. אחר כך אנחנו נראה איך אנחנו מקשרים בין הדומיין שקנינו לאחסון, ככה שמי שילחץ על מי שיקיש את הדומיין, את הכתובת שלנו יגיע לאתר שלנו. ובסוף אנחנו נראה איך אנחנו פותחים אתר וורדפרס על האחסון. אוקיי, עכשיו יש הרבה חברות אחסון, יש חברות ישראליות, יש חברות בינלאומיות, אני משתמש תמיד בחברות הבינלאומיות, מאחר שקודם כל הם יותר זולים. דבר שני, יותר חשוב, אין הגבלה על המקום. Unlimited Disk Space, Unlimited Bandwidth, לא מגבילים אתכם פה על דפים, על קצב תעבורה, על גולשים, אין לכם שום הגבלות פה. יתרון נוסף, זה אתם גם לא מוגבלים בדומיינים, יש פה מסלולים שאתם יכולים לשלם פעם אחת על אחסון, ולאחסן כמה אתרים שאתם רוצים על אותו האחסון. לא צריך לשלם כל פעם בנפרד. אני מאחסן בהוסטגטור, הם חברה מאוד מאוד גדולה, אחת החברות המובילות בעולם לאחסון. יש לכם קישור של החברה של האתר שלהם מתחת לסרטון. ותכף אנחנו נראה. היתרון בהם, כמו שאמרתי מקודם, שאתם יכולים לאחסן כמה אתרים שאתם רוצים על שרת אחסון אחד. בואו אנחנו נראה את המסלולים שיש להם. יש פה 3 מסלולים. המסלולים החשובים פה זה המסלול הראשון והשני, כאן זה אם אתם רוצים שרת פרטי, אבל עזבו את זה. אוקיי, ההבדל בין שניהם שפה אתם יכולים לאחסן אתר אחד, דומיין, סינגל דומיין, וכאן כמה שאתם רוצים. אם אתם מתכוונים לפתוח עוד אתרים בעתיד, תבחרו את התוכנית האמצעית. שוב, אתם תוכלו לקנות כל דומיינים, תוכלו להתקין כמה דומיינים שאתם רוצים, ובעצם את כל האתרים שלכם לנהל על שרת אחסון אחד, בלי לשלם כל פעם על אחסון. בואו אנחנו נקנה פה, אתם יכולים לקנות לשנה, לשנתיים, חודשי, לשלם כל חודש, ואנחנו ניקח את המסלול של החודש. $9.95, זה יהיה קצת פחות, תכף נראה. Order now. כאן הוא שואל אתכם אם אתם רוצים לרכוש את הדומיין ממנו, או יש לכם כבר דומיין משלכם. בגדול, לא מומלץ לקנות בהוסטגטור דומיינים, המחירים שם יקרים. בכלל, בגדול המחירים בשרתי אחסון יותר יקרים, לכן תמיד עדיף לקנות את הדומיינים בנפרד, כמו שעשינו בסרטון הקודם. לכן אנחנו נעשה פה, אני אקח איזשהו דומיין שכבר קניתי, allforesight.info ב-continue. פה אתם רואים שהוא מביא לכם איזושהי הנחה, תמיד יש את ההנחה הזאת, סך הכל יוצא לכם 7.96 שקל. לבחור שם משתמש, סיסמה, פרטים אישיים, איך אתם רוצים לשלם, הכי נוח בפייפול, אבל מה שבא לכם, קבלה וקריאת אקאונט. אוקיי, ברגע שתעשו את הקריאת אקאונט, אתם תקבלו מייל. בתוך המייל יהיה לכם רשום שמות של 2 שרתים. בואו נראה איך המייל הזה נראה. אוקיי, שימו לב, המייל נראה ככה. אתם תקבלו את השם משתמש שלכם, סיסמה, והכי חשוב זה השרתים. איפה השרתים, השמות של השרתים? מה שאנחנו עושים, אנחנו מעתיקים את 2 שמות האלה, בלי ה-NS1. העתק, אני אפתח איזשהו כתבן. אני מעתיק את הראשון. הדבק. את השרת השני. הדבק. אוקיי? תכף אנחנו נשתמש בזה. אוקיי, האחסון שלנו כרגע מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לשייך את הדומיין שקנינו בנמצ'יק, בו איפה שקניתם, ולשייך אותו לאחסון שלנו. בואו, פשוט נכנסים למערכת הניהול של הדומיין. איפה שקנית את הדומיין, אנחנו קנינו בנמצ'יק בסרטון הקודם, אז ניכנס לנמצ'יק. ואנחנו בעצם נגיד להם להעביר את הדומיין לשרת שלנו, כדי שהדומיין כמובן יביא לאתר שלנו. אם אתם זוכרים, כשקנינו את הדומיין, החסנו אותו בינתיים בשרתים שלהם, של נפצ'יפ. עכשיו אנחנו צריכים לשנות את זה, למה זה לא נכנס לי? תכף זה ייכנס. אוקיי, אנחנו בנמצ'יפ. My account. פה תכניסו שם משתמש והסיסמה שלכם, כמו שהגדרנו אז כשקנינו בנמצ'יפ. אוקיי, פה אנחנו רואים number of domain info account, 1, view.
זה הדומיין שלנו, לחץ עליו פעם אחת. ומה שאנחנו עושים, domain name server setup. אוקיי? אצלי זה כבר מוגדר, אבל אצלכם זה יהיה מסומן ככה. יהיה לכם סימון הראשון, שזה שהדומיין על השרתים של Namecheap. מה שאנחנו עושים, אנחנו בוחרים פה, שאנחנו רוצים שזה לשרתים שלנו, ומעתיקים את שני השרתים האלו, עושים copy-paste לשורות האלה, אני כבר העתקתי את זה. זה הכל, פשוט מעתיקים את זה, ו-save change. תוך 24 שעות, הם יעשו את זה, בדרך כלל הם עושים את זה הרבה יותר מהר, אבל הם מבטיחים תוך 24 שעות שהדומיינים יהיו משויכים לשרת שלכם. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נתקין את וורדפרס על השרת שלנו. קודם כל, בשביל להיכנס למערכת ניהול של האתר שלכם, מה שאתם צריכים לעשות זה דבר כזה. להקיש בכתובת את השם של האתר שלכם. אוקיי? להוסיף אלכסון כזה, ו-C פאנל. אוקיי? C פאנל, Enter. כאן אתם בעצם מכניסים את השם משתמש והסיסמה שלכם בהוסטגטו, מה שהגדרנו מקודם. מה שקיבלתם במייל. ואנחנו נכנסים לניהול. אוקיי, זה הניהול בעצם של האתר שלנו. בשביל להתקין את וורדפרס, אנחנו הולכים ליישום שקוראים לו פנטסטיקו. לחיצה אחת על פנטסטיקו. זה כל מיני תוספות שאתם יכולים להוסיף לאתר שלכם. יש פה דרופל, ג'ומאלה, מי שמעדיף, כל מיני דברים. אנחנו נשתמש בוורדפרס. אוקיי. ו-New Installation, התקנה חדשה. פה אתם רואים פשוט הדומיין, אתם לא צריכים לגעת בכלום. שימו לב שאתם יכולים, גם אם קניתם רק את החבילה של הדומיין אחד, וגם אם יש לכם רק דומיין אחד, לפתוח תת דומיינים. מה זאת אומרת? אם האתר שלי זה All for Site Info, אני יכול לבחור פה עוד מילה, זה לא עולה עוד כסף, לפתוח כמה אתרים שאני רוצה. אני יכול לעשות blog, נקודה All for Site, אני יכול לעשות store, נקודה All for Site, מה שאנחנו רוצים. על כל סאב דומיין כזה, אני יכול להתקין את וורדפרס בנפרד. זאת אומרת, יש לי פה איזה 8 אתרים, כולם על אותו דומיין. אבל אם אתם רוצים להתקין בראשי, אתם לא צריכים לגעת בכלום. גם פה אתם לא נוגעים. פה אנחנו נבחר את השם משתמש שלנו בוורדפרס. נעשה אדמין בסיסמה. זה הכל, לא צריכים לגעת פה בכלום. install וורדפרס. פה הוא שואל אתכם אם אתם רוצים, אם אתם בטוחים. finish installation. זה הכל, וורדפרס מותקן. עכשיו, בשביל להיכנס לניהול של וורדפרס, מעכשיו, כשאתם רוצים להתקן תוכן באתר שלכם, כשאתם רוצים לעצב אותו, עוד פעם, לוחצים את הכתובת של האתר. אוקיי, הכתובת של האתר. מקף, WP שזה וורדפרס, מקף, אדמין. אוקיי? WP, מקף, אדמין, Enter. אוקיי, פה נכניס את השם משתמש שהגדרנו מקודם, שזה אדמין. את הסיסמה. וזהו, אנחנו בוורדפרס. אתם פשוט יכולים עכשיו להתקין את האתר שלכם. אתם לא צריכים יותר להיכנס ל-cPanel, אתם פשוט כל מה שאתם רוצים, כל העדכונים שלכם, כל התוספות, הכל אתם מכניסים דרך הוורדפרס. וזה הכל. ברגע שמישהו יקיש את הסיסמה, את הדומיין שלכם, הוא יגיע בעצם לאתר שתקימו בוורדפרס. כרגע הוא כלום, בואו ניכנס. אוקיי, אצלי יש אתר אחר בנוי על זה, אז לא רואים את זה, אבל בגדול אצלכם אתם תגיעו ישר לוורדפרס. זה הכל, בהצלחה.